שלום, מדבר אבי מהצוות של עדה כהן מהפרק מקצועית עד הבית. אני מזכיר לכם שאנחנו נמצאים בפרויקט של סיקור איך להחזיק עסק של איפור מקצועי בצורה רווחית, בצורה שתכניס כסף ותצליח להחזיק אתכם בחיים ואת העסק לפחות לתקופה ארוכה. תזכורת קטנה, בסרטון הקודם דיברנו על העניין של הוזלת מחירים של איפור, אבל זה לא הדבר היחידי, זה לא ההוצאה היחידית. יש גם הוצאות פרסום והוצאות של נסיעות. אני הפעם ארצה לגעת בעניין יותר של הוצאות נסיעות, כי זה מה שמבדיל בין השירות של איילה, של האיפור מקצועי עד הבית, יחד עם תסרוקות, למאפרות רגילות שמאפרות רק בסטודיו. בחישובים נכונים שעשיתי, מצאתי שאם מתנועים בתחבורה ציבורית, ואני לא מדבר על מוניות, אז העניין של ההוצאות והעלויות עולה מן הסתם קצת יותר פחות כסף. ואני בהחלט כן הייתי ממליץ למשל להשתמש בתחבורה ציבורית ופחות ברכב האישי, דבר שיכול לעזור לך להוזיל עוד את העלויות. אז הנה עוד נקודה למחשבה. אני רוצה לגעת בעוד כמה סרטונים, בעוד כמה נקודות, ואני אסיים עם זה. אני יודע שזה קצת מעיק וזה גם מעניין, ואנחנו נתקדם עם שאר הסרטים. אז בואו, שתפו אותי בתגובות לגבי הסרטונים האלה. אני רוצה אותי אם אני ממשיך עם הפרויקט הזה, ואם לא, אז פשוט נמשיך בשאר הדברים, וכמובן שעוד מעט איילה תעלה ותיתן את הטיפים של האיפור שלה. להתראות, יום טוב.